שיפור הבולטות שלנו. ככל שנשים יותר פרטים עלינו ופרטים איכותיים ונשלב מילות מפתח עם מה שאנחנו עושים, נגיע לתוצאות טובות יותר ברמה של SEO, Search Engine Optimization. אנחנו בעצם נוכל לייצר תנועה שהיא איכותית יותר ונוכחות גבוהה יותר בכל המנועי חיפוש, אם זה בגוגל ואם זה במנועי חיפוש גם של פייסבוק ולינקדאין. בדרך הזו אנחנו גם יכולים למצוא מועמדים, אנחנו יכולים למצוא שותפים עסקיים, לגייס כסף ולמצוא משקיעים דרך בעיקר רשת הלינקדאין. אז היום לא חשוב את מי אתה מכיר, חשוב מי מכיר אותך. ואני רוצה להגיד לכם ברמה מאוד אישית, ופשוט אני התחלתי לפרסם ויש לי עזרה גם על ידי הצוות שעובד איתי, אנחנו מפרסמים הרבה בקבוצות, אנחנו שולחים, עושים פוסטים, ומנסים לתת כמה שיותר ערך, ומאוד נחמד לי להגיע לאירועים, ותמיד אני פוגשת אנשים שאומרים, כן, אני מכיר אותך, אני רואה אותך בלינקדאין, אני רואה אותך בפייסבוק, ואני לא מכירה את האנשים האלה. אז פשוט כדאי שתהיה נוכחות, וכדאי לפרסם ולתת הרבה ידע, כי התוכן הוא המלך. היום שאנחנו נותנים תוכן, ואנחנו מסבירים, ואנחנו הולכים להרצאה, אנחנו מרצים, לתת איזה בריף קצר, ולשלב מילות מפתח, אז זה מקפיץ לנו את כל הנושא של נוכחות.